רוב המורים היו נלחצים אם היו נכנסים לכיתה ריקה, אבל פה זה היה מלחיץ אם כל הכיתה הייתה נמצאת ב8 בבוקר. כי החבורה המדוברת, שום קירות לא יוכלו להגביל אותה. הם שייכים למרחבים האינסופיים, ראויים והנועזים של המערב. דין דין דן, התחנה הבאה, הרצל, אבן עזרא. היי שלום בחור נאה, רוצה לעלות לאוטובוס? כן. השמש קופחת והמדבר שומם, ארץ בלי חוקים, חוץ מבאוטובוס סוס לכן. בטח. אמר רב פרוע, לא יעזור שום מסרק. באמת החבל. אתה לא שייך לבו. לא נראה לי. המערב הוא מקום מסוכן לתיירים כמוך. או שיש לך את זה, או שעדיף שתיסעו. מכיר טוב? יש לי שיעור שאני חייב להגיע אליו, אבל אני רואה שיש שינוי בקווים. קווים נועדו להישבר, אחרת אין להם סוף. מי אתה? אני עדיין שואל. כסף אליי שוטים! כמה דיווח יש פה פורעי החוק? אתה ראית לו? אלה השריפים של העיירה. הם לא באמת שומרים על החוק, כמו כולם. קיבלתי דיווח על פורעי החוק שמסתובב בעיירה שלנו. במקום ללמוד בכיתה שלו וללמוד תקשוב. היי! יש פה ריחות לא לא מוכרים. מוכרים. כמה שקט? נראה לו סופטי. עד איזה שם פה. שימו לב, פרס כספי למוצא 200 ש"ח. שיט, כנס לשמו? איזה סטור זה. שימו לב, הפרס עלה ל400 ש"ח. 800 ש"ח! 800 ש"ח! נמכר לברמן בדלפק. שיף? או, שלום לך בחור צעיר. הצטרפת לדלפק הכי טוב בעיר. זאת אומרת שאני פה. אני לא פה, זה איך קשוח. נכון, אין פה וי-פיי, קפה או קליטה או רובוטים, אבל תראה איזה נוף מראי ויפה יש לנו, לא צריך לצאת לשום מקום. אנחנו עבדנו עובדים ואתה. תעזור לעצמך לראות מעבר לקירות התא. לגרום לפחד וללחץ מהאתה, ותוכל להיות שלם בדיוק כפי שאתה. סיימת? תדמיין. הייתי שמאלי, חי חי.
תגיד, אני לא בא לך להצטרף ככה לברוח מהכלא? תחשוב על זה. אתה יושב ככה בתא כמו איזה מסכן. בוא נצא לחופשיות, בוא. אתה לא מספר לאף אחד. תראה איזה רובה הבאתי לך, אה? יאללה, בוא נברח, בוא. תעטוף כולם, זה שוט! תעצרו לפני שאני אוכל! זה לא עובד ככה. זה עובד ככה, זה עובד, בוא. אני אורה! זה לא בסדר, תבין, זה לא בסדר. אתה אפילו נמלט, אתה מדבר איתי על בסדר? אבל זה לא בסדר, זה לא חוקי. זה חוקי לא דרך, לא שאלנו. אני לא נמלט יותר. מה אמרת עכשיו? אני לא נמלט יותר. אמרתי טוב? כן, לא נמלט יותר. למה? אני לא פושע. אבל שחררתי אותך מהכלא. אתה יודע מה זה? להשתחרר מהכלא? אה? לא, אבל אני יודע איך אפשר כמוך. יש דרך אחת ליישב את זה. הלו, עד איפה אתה הולך? למה אתה כמה צעדים? רגע, אל תירא. מה? מתקשרים אליי, חכה דקה. מציין יפה. לא, זאת אמא שלי ואני חייב לענות לה. אתה לא יודע מה זה אמא מקסיקנית עצבנית, כן? אתה לא יודע. היא תרצח אותי. אם אתה נכנס לה לכיס, אני יודע. אם אני לא אענה, יקרה משהו הרבה יותר גרוע מזה. מה עכשיו? זה כל המתח הזה? עכשיו באמת? תן לי לענות בבקשה. יש לך דקה. היי אמא, אני באמצע דו-קרב. לא עשיתי כלים, יש לי פטור. לא, גם לא עשיתי כביסה, יש לי פטור. אמא, אני באמצע דו-קרב, אני אחזור לך אחר כך. סבבה, אין בעיה. רק שתדעי שיש לי פטור מהכל. לאמא, מקסיקנית, אכלה לי את הראש. Hasta la vista. וואו, כל הכבוד, איזה גיבור, העיירה צריכה שריף כמוך. רגע, לאן פניך מועדון? אני אמשיך את המסע שלי. לאור. איפה הכסף? עכשיו! יס!
סליחה, השוטרים פה מפחידים אותי. ניסיון יפה. יש לנו את זה. חסר אותו! מעולה. היא הייתה האקסיט שלו. מה אכפת לי? גם ככה לא סבלתי אותה. חיי הרווקות לנצח. מעולה.